נתחיל בסיפור שהרב שלום ארוש סיפר השבת בישיבה. יש בנתניה יהודי צדיק, מן הסתם קצת מכירים אותו, גם אנחנו היינו אצלו לפני כמה חודשים, קוראים לו רבי עמוס, והרב שלום נוסע אליו מדי פעם. אז הוא סיפר, הרב שלום סיפר שרבי עמוס סיפר לו את זה לפני בערך שבועיים, שרבי עמוס סיפר לו שהיה לו ידיד, חבר מאוד טוב, גם אחד מהצדיקים, קראו לו הרב אדרי, והם הסכימו ביניהם שמי שנפטר יבוא אחרי הפטירה בחלום לחבר ויספר לו מה קורה. אז הרב אדרי לפני כמה חודשים נפטר, והוא הבטיח, אז הוא צדיק, אז הוא מקיים את ההבטחה שלו. אז הוא בא, ורבי עמוס שאל אותו, מה קורה למעלה? אז אמר לו, יש הרבה היכלות של צדיקים, אמר, אבל ההיכל הכי גבוה, הוא אמר, זה של ברסלב. גם אמר לו. ואז אמר לו גם, שגם לרבי מחב"ד יש מדרגה גבוהה, בזכות הזיכוי הרבים שהוא עשה, אבל הוא אמר לו, אז רבי עמוס שאל אותו, ואתה יכול להיכנס ל... אתה הולך להיכל של ברסלב, של רבי נחמן? אמר לו, לא, אני לא יכול להיכנס לשם. אמר לו, למה? הוא היה צדיק גדול. אמר לו, לא הייתי בראש השנה באומן, אז אני לא יכול להיכנס. צריך, כדי להיכנס, צריך להיות בראש השנה באומן. אז זה נפקא מינה, למי שלא קנה כרטיס, שיזדרז. איך שזה נראה, השנה זה... ברוך השם. זה מי שנרשם ממחר בבוקר ואילך שיביא קרקרים, כי לא יהיה שם כבר מספיק אוכל. אבל רבי אמר שאפשר להסתדר כמה ימים גם עם קרקרים, אז זה בסדר. אז באמת ברוך השם שיש התעוררות עצומה מאוד. בשנה שעברה היו 40 אלף איש, בעזרת השם אנחנו מקווים שיהיה לפחות 80 אלף איש השנה. כן. כן. בעזרת השם היום נלמד תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה ו'. התורה הזאת נהוג בברסלב ללמוד אותה בחודש אלול, כי יש בה הרבה יסודות והכנה לקראת ראש השנה של רבנו. וזה כידוע גם, זה אחת התורות היסודיות ביותר שרבנו גילה ואמר לנו. אז רבנו מתחיל את התורה ביסוד מאוד גדול. רבנו אומר, כי צריך כל אדם למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום. כי מי שרודף אחרי הכבוד אינו זוכה לכבוד אלוקים, אלא לכבוד של מלכים. שנאמר בו, כבוד מלכים חקור דבר, והכל חוקרים אחריו ושואלים מי הוא זה ואיזה הוא שחולקים לו הכבוד הזה. וחולקים עליו, ואומרים שאינו ראוי לכבוד הזה. אבל מי שבורח מהכבוד, שממעט בכבוד עצמו ומרבה בכבוד המקום, אזי הוא זוכה לכבוד אלוקים. ואז אין בני אדם חוקרים על כבודו אם הוא ראוי אם לאו. ועליו נאמר, כבוד אלוקים אסתר דבר, כי אסור לחקור על הכבוד הזה. זה ההתחלה של התורה של רבנו. ויש פה כמה וכמה מושגים מאוד מאוד יסודיים שצריך קצת להתבונן בהם. דבר ראשון, רבנו אומר לנו למעשה את היסוד של כל התורה. כל התורה, כל המצוות, רבנו אומר לנו, זה לעזור לנו להיות במציאות שאנחנו יכולים למעט בכבוד עצמנו ולהרבות בכבוד המקום. כי באמת, בלי התורה ובלי הצדיקים האמיתיים, מאוד קשה לאדם לא ללכת בדרך הזאת. בוודאי שאדם לא הולך בדרך הזאת למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום. זה יותר מזה. אדם אפילו לא מבין בכלל מה זאת אומרת למעט בכבוד עצמו. ברגע שיוצאים מרבנו ומדרך התורה, אז כל המשפט הזה מתהפך, מצווה גדולה להרבות בכבוד עצמו. זה התכלית של החיים. מה יותר גבוה מלהרבות בכבוד עצמו? היום, איך שהתינוק נולד, ישר מזריקים לו, או מאכלים אותו במטרנה, יש מולקולות של כבוד, של גאווה. אומרים לו, המצווה הגדולה להיות בגאווה תמיד. זה, ככה אתה משיג את תכלית החיים. אחרת אתה מפסיד את זה. אז אחרי רבנו בא ומגלה לנו את האמת. שהאמת זה בדיוק הפוך. כי צריך כל אדם למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום.
בהמשך אנחנו נראה קצת יותר לעומק את הדבר הזה, אבל צריך לדעת כלל גדול מאוד. אחד המפתחות הגדולים ביותר להצלחה של האדם בעולם הזה, בכל הבחינות, ברוחניות, בגשמיות, מצד עצמו, בכל דבר שיעשה, זה היסוד הזה. ברגע שאדם יודע ללכת בדרך הזאת של למעט בכבוד עצמו, הוא יצליח במה שהוא יעשה. הכל הכישלונות, שורש כל הכישלונות של האדם זה, שאדם לא יודע למעט בכבוד עצמו. והפוך, הולך בכבוד, מרבה בכבוד עצמו, אז מי, ברגע שאנחנו רואים, תזכרו כלל, אתם רואים שאדם הולך בדרך הזאת להרבות בכבוד עצמו, זה עניין, זה שאלה של זמן שהולך ליפול באיזושהי בחינה. זה כלל גדול, הקדוש ברוך הוא לא נותן, עכשיו בפרט בדור שלנו, את הבחינה הזאת. אז צריך קצת להתבונן, אנחנו נעשה את זה בתחילת הלימוד של התורה הזאת, מה הכוונה יותר הלכה למעשה למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום. כבוד המקום זה כבוד הקדוש ברוך הוא. איך אנחנו יכולים להרבות בכבוד הקדוש ברוך הוא? מה אנחנו יכולים לעשות? אבל רבנו ממשיך ואומר, ומי שזוכה למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום, אז הוא זוכה לכבוד אלוקים. אז צריך להבין מה זה כבוד אלוקים שאדם זוכה. כשאדם זוכה למעט בכבוד עצמו, הוא זוכה לכבוד אלוקים. אז יש פה כמה דברים שאנחנו צריכים לראות. הדבר הראשון, איך אנחנו מקיימים הלכה למעשה, למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום. זה דבר אחד. דבר שני, מה זה, מה המתנה, הזכות הזאת שאדם זוכה, כשהרבנו אומר, ומי שמקיים את זה, זוכה לכבוד אלוקים. מה הכוונה, מה זה כבוד אלוקים? אבל דבר ראשון, כמו שאמרנו, צריך להתבונן ולהבין איך אנחנו מקיימים למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום. כיצד אנחנו יכולים להרבות בכבוד הקדוש ברוך הוא? חז"ל מגלים לנו יסוד מאוד גדול בדבר הזה. היה מעשה, בגמרא מובא מעשה, באחד מהחכמים הגדולים, רבי אליעזר, באליעזר הגדול, שאמו רצתה לכבד אותו, בגלל שהיה אדם כל כך גדול בתורה, היא רצתה לעשות בשבילו עבודות של כבוד, שהיא מכבדת אותו בגלל הגדולה שלו. רבי אליעזר התנגד לזה. למה הוא התנגד לזה? הוא אמר לאמא שלו, לא את חייבת בכבודי, אני חייב בכבודך. זה כתוב בתורה, שאני צריך לכבד אותך, כבד את אביך ואת אמך. לא כתוב, לאמא כבדי את הבן שלך. הוא התנגד לזה. אבל האמא התעקשה. אז רבי אליעזר לא ידע מה לעשות, הוא הלך לשאול את החכמים. הוא סיפר להם את המעשה, והוא אמר להם, מה אני יכול לעשות, מה אני אעשה, היא רוצה לכבד אותי, ואני רוצה לכבד אותה, זה המצווה שלי. אמרו לו חכמים, כלל גדול, זה היסוד הגדול, שאנחנו הרבה משתמשים בזה. אמרו לו חכמים, רצונו של האדם, זהו כבודו. אם היא רוצה לכבד אותך, תן לה את הרצון הזה, ובזה אתה גם מכבד אותה. מדוע? כי אתה עושה את רצונה, בזה שאתה נותן לה לכבד אותך, אתה עושה את רצונה, כי זה רצונה. זהו כבודה שאתה מסכים למה שהיא רוצה. לכן כשעושים רצונו של אדם, בזה אנחנו בעצם מכבדים אותו. זה הכבוד, הכבוד שעושים את רצונו של האדם. הכלל הזה גם כאן. כשאנחנו שואלים איך אנחנו יכולים, בני אדם בעולם הזה, לכבד את הקדוש ברוך הוא, הכוונה לכבד אותו זה לעשות את רצונו. ברגע שאנחנו עושים את רצונו של הקדוש ברוך הוא, בזה זה נחשב לנו שאנחנו מרבים בכבוד המקום, מה שרבנו אומר. לכן אנחנו צריכים לראות מהו רצונו של הקדוש ברוך הוא. כדי לקיים את מה שרבנו אומר, לכבד את הקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים להבין מהו רצונו של הקדוש ברוך הוא. בפשטות, כל אחד יענה את התשובה שהיא נכונה וחלקית. אבל ברגע שאדם לומד תורה ומקיים את המצוות, הוא עושה את רצונו של הקדוש ברוך הוא. הרי הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה ואת המצוות כדי שנקיים אותם. זה רצונו. התורה מגלה לנו את רצונו של הקדוש ברוך הוא. ברגע שאנחנו מקיימים את זה, בוודאי שבזה אנחנו מכבדים את הקדוש ברוך הוא. אבל כתוב הרבה בספרים הקדושים, שבאמת זה הסוגיה היא קצת יותר עמוקה. נכון שאם אנחנו מקיימים את התורה ואת המצוות, אנחנו מכבדים את הקדוש ברוך הוא. אבל זה רק נקרא כבוד הקדוש ברוך הוא ברובד חיצוני. בכל דבר יש חיצוניות ופנימיות. גם פה יש חיצוניות, ולחיצוניות הזאת יש פנימיות, ולפנימיות הזאת יש עוד פנימיות. זה שלושה רובדים. כדי לזכות לקיים את רצונו של הקדוש ברוך הוא בשלמות, דיינו לכבד אותו בשלמות, צריך לדעת שזה שלושה רובדים.
זה רובד חיצון, אמצעי ופנימי. שלושה רובדים. כשאמרנו קודם ללמוד את התורה ולקיים את המצוות, זה רצונו של הקדוש ברוך הוא, זה אמת, אבל זה עדיין נקרא הרובד החיצוני. זה עדיין חסר הרבה מאוד, גם אם אדם ידקדק ויקיים את כל, ילמד כל היום תורה וידקדק בכל המצוות, עדיין זה לא מעיד מה קורה בנקודה היותר פנימית. מה זה הרובד היותר פנימי? מה שקראנו קודם האמצעי, זה עדיין לא הפנימי ביותר, זה האמצעי. מהו הרובד הפנימי? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שני יסודות גדולים להבין את כבוד השם, לעשות את רצונו ברובד יותר פנימי. הדבר הראשון זה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה ומצוות, הזוהר הקדוש אומר, זה לא התכלית. המצוות הן עצות, לכן הזוהר קורא לתרי"ג מצוות, תרי"ג עיתין. עיתין בארמית זה עצות. קורא לזה תרי"ג מצוות, תרי"ג עצות. בשביל עצות למה? למה זה נקרא עצות? מסביר הזוהר הקדוש. אלה עצות לבוא, לזכות, להגיע לנקודה היותר פנימית. מהי הנקודה היותר פנימית? הדבר הראשון זה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה כדי שנזכה לעבוד על המידות שלנו. ואם אדם לומד תורה, ואדם מקיים את כל המצוות, אבל לא עובד על המידות שלו, לא משתמש בעצם, לא לומד איך לתקן את המידות שלו על ידי התורה ומצוות, צריך לדעת, העיקר חסר. מדוע? כי באמת היותר פנימי של התורה ומצוות, זה לזכות להגיע לתיקון המידות. ניתן דוגמה לדבר, למה הכוונה. אחד הדברים, קודם הזכרנו את זה, כמובן זה אחד המידות שאדם צריך תמיד להילחם בהם כל ימי חייו, זה כעס וגאווה. כעס וגאווה, צריך לדעת, אלה האויבים הכי, הכי הכי גדולים שלנו. נתניהו מפחד מהפצצת אטום באיראן, אבל בברסלב מפחדים מכעס וגאווה. מהאיראנים אנחנו לא מפחדים, אנחנו מפחדים מהכעס שלנו, מהגאווה שלנו. זה באמת הפחד שלה. הפחד האמיתי של האדם, זה באמת הפחד האמיתי של האדם. מדוע? כי כל הצרות, כל האיסורים באים על האדם בגלל העמידות הלא טובות. לכן זה האויבים האמיתיים שלנו. ניקח דוגמה. אדם, עכשיו הוא בונה בית כנסת. בונה בית כנסת. אבל כל זמן שהוא בונה את בית כנסת, הוא חושב, זה לא חייב להיות ככה, זה רק דוגמה. הוא חושב, עכשיו אני בונה בית כנסת ויש שם ישיבה, ובחצי שנה הראשונה כבר חצי מדינת ישראל תדע שאני בניתי את הבית כנסת הזה. אומר הזוהר הקדוש, בסוף פרשת בראשית, אנשי השם אשר היו מעולם, אומר הזוהר הקדוש דבר נורא, חמש כיתות של ערב רב, ערב רב זה יצרה, מדרגות של היצרה, אומר הזוהר הקדוש, חמש כיתות של הערב רב, אחד מהם אומר על הפסוק, אנשי השם אשר היו מעולם, מי אלה? בונים בתי כנסיות ובתי מדרשות ובתי כנסיות, מקימים ישיבות וכל זה לעשות לעצמם שבט תהילה בארץ. הזוהר הקדוש אומר שיכול להיות אדם פותח ישיבה, מקים בית כנסת, והוא נקרא מאחד מהכיתות של הערב רב. זה בכלל לא בהקדושה. רגע, זה לא מובן. זה לא רצונו של הקדוש ברוך הוא שנפתח ישיבות ונפתח בתי כנסת? ודאי שכן. אז למה זה נקרא כזה, כל כך הזוהר הקדוש מגנה את זה? פה נראה את הפנימיות. אם אדם בפנימיות מכוון לכבוד עצמו, לעשות לו שם ותהילה בארץ, אומר הזוהר הקדוש, היה מוטב שישב בבית ולא יבנה בית כנסת. הקדוש ברוך הוא אומר, בית כנסת כזה, אני לא צריך. אני רוצה שיפתחו בתי כנסת, הקדוש ברוך הוא אומר. אבל תעשו את זה לשם שמיים. מה זה לשם שמיים? לא בגלל שאתה רוצה שעכשיו כולם יספרו עליך, האדם, האיש חסד הגדול, הרב המעולל וכן הלאה, יספחו אותך, והרי שאתה מכוון על זה, זה פגם גדול. זה דוגמה לפנימיות ולחיצוניות שדיברנו קודם. שאדם לא מספיק שנעשה את המצוות ואת המעשים שהקדוש ברוך הוא רוצה, אלא צריך להיות בזה גם כוונה פנימית. זה נקרא התיקון של הנשמה הפנימית של הדבר. התיקון של הנשמה הפנימית שזה שאנחנו נזכה דבר ראשון לעשות את מעשינו מתוך מידות טובות. מה זה מידות טובות? כבר לא להתגאות על האחרים, ענווה. עין טובה, לימוד זכות וכן הלאה. לא, ערך אפיים, שאדם יהיה לו סבלנות, מרגיזים אותו, מעצבנים אותו,
שיהיה לו סבלנות למה שעובר עליו. כל זה, זה נקרא, כשאדם זוכה לעבוד על המידות, בזה אדם מרבה בכבוד המקום בנקודה פנימית. מדוע? כי זה רצונו של הקדוש ברוך הוא. יש, מקשים על זה קושייה, אומרים, הרי יש לנו תרי"ג מצוות. אין מצווה לעבוד על המידות. אז לכאורה, אם אתה אומר שזה כל כך חשוב, למה אין מצווה לעבוד על המידות? אבל זו שאלה שכבר גדולי ישראל שאלו, הרבה מגדולי ישראל שאלו את זה. מה התשובה? כל התורה כולה היא בשביל לעבוד על המידות. זאת אומרת, למה זה לא מצווה? כי זה היסוד של כל המצוות כולם. כל המצוות כולם נועדו לתת לנו את הכלים, את הדרך, שנזכה לעבוד על המידות שלנו. לכן, הדבר הראשון בלהבין ברובד היותר פנימי, שקראנו לו קודם האמצעי עדיין, אבל זה כבר בפנימיות, זה קודם כל אדם צריך לדעת שאנחנו, התורה ניתנה לנו, המצוות, זה שנזכה לעבוד על המידות שלנו. שאמרנו שזה סבלנות, זה ענווה, זה עין טובה, לימוד זכות וכן הלאה. כתוב, יש ספר מאוד מאוד חשוב שנקרא שערי קדושה. חיבר את הספר הזה רבנו חיים ויטל. הוא היה כידוע גדול תלמידי רבנו הארי הקדוש, ולמעשה כל הקבלה של עם ישראל, כל הכוונות, כל סודות התורה, זה הכל מרבנו חיים ויטל. מספר שמה, רבנו חיים ויטל, מספר שמה, מעשה בחכם אחד, שרצה ללכת ללמוד את דרכי ההתבודדות. במושג של רבנו חיים ויטל, התבודדות זה לא מה שאנחנו קוראים היום התבודדות, זה מושג אחר. הכוונה ההתבודדות זה להגיע למדרגות של דבקות מאוד מאוד גבוהה בקדוש ברוך הוא, בחינת רוח הקודש. אז באותה תקופה היו להם תפילות מיוחדות, כוונות ותפילות מיוחדות שהיה אפשר לזכות להשראת רוח הקודש. אז הוא מספר שהיה חכם אחד שרצה לזכות למדרגה הזאת של בחינת רוח הקודש. הוא הלך אל אחד המתבודדים, הוא ידע למצוא אחד המתבודדים, והוא אמר לו, כבוד הרב, תלמד אותי דרכי ההתבודדות. אמר לו המתבודד לחכם, אמר לו, אני אלמד אותך בשמחה, רק תענה לי על שאלה אחת. אמר לו, מה שאלתך? אמר לו, רק תאמר לי, כאשר יבזה אותך האדם, ומקרה אחר, כאשר ישבח אותך האדם, האם אתה מרגיש אותו דבר? ההרגשה שלך זה אותו דבר? כמו בשעה שמבזים אותך, כמו בשעה שמשבחים אותך? אמר לו, החכם היה איש אמת. אמר לו, לא, זה לא אותו דבר. משבחים אותי, אני שמח, מבזים אותי, אני בצער. אז אמר לו, המתבודד, אמר לחכם, אם כך, אינך יכול להיכנס בדרכי ההתבודדות. אתה לא יכול להתחיל ללמוד, להגיע למדרגות רוחניות פנימיות, אם עדיין לא שווה אצלך השבח והביזיון. אם זה לא באותו בחינה, אתה עוד לא יכול להיכנס לזה. כל זה כותב רבנו חיים ויטל בספר שערי קדושה. מה, זה בא ללמד אותנו שלהגיע, כשאנחנו הרבה, ברוך השם, בדור שלנו זה גם עולה ומתרבה, ואנחנו שמחים ומודים לקדוש ברוך הוא על כל זה, שרואים יותר ויותר מתעוררים הנשמות, רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה דבר נפלא, זה אור של גאולה, זה סימנים של גאולה. מכל הסימנים שעכשיו מדברים, הסימן הכי גדול זה עד כמה עם ישראל מתעורר. כל בוקר קיימים עוד 100 אנשים מתחילים לחזור בתשובה. זה ממש, ברוך השם, זה ממש ניסים מופלאים מאוד בדבר הזה. אבל כשאדם מתחיל להתקרב, אז הוא רוצה כבר להיות ממש דבוק לקדוש ברוך הוא, דבוק לתורה. צודק, באמת נכון, ככה אדם היהודי צריך לרצות. אבל צריך לדעת כלל בזה. זה שאתה רוצה, זה נפלא שאתה רוצה את זה, אבל תדע איך זוכים לזה באמת. התנאי הראשון זה התיקון של המידות. אם אדם לא זוכה לתקן את המידות שלו, שידע הוא לא נכנס באמת בתוך הפנימיות של הקדושה. מדוע? כי עדיין הוא נשאר בחיצוניות. לא מתייאשים. עם הזמן, בעזרת השם, פעם מישהו ייקח אותו לאומן, רבנו ייתן לו קצת מכות על הראש, יתחיל להכניס אותו פנימה, לתוך הפנימיות. אבל אחת הבחינות הראשונות של ההתקרבות לצדיק זה, צריך לדעת שהצדיק הוא הממונה של הקדוש ברוך הוא להכניס אותנו לתוך השערים של העבודה, להבין את הפנימיות, להבין שאנחנו לא, בוודאי שאדם צריך להשתדל ללמוד תורה, לקיים את המצוות וכל המרבה הרי זה משובח. אבל תמיד צריך לזכור, כל זה נועד כדי להביא אותנו לעבודה של המידות, של תיקון המידות. זה הנקודה הראשונה.
הנקודה השנייה, עדיין ברובד הזה שקראנו לו קודם האמצעי, זה שאדם יזכה לעשות את מעשיו כדי לעשות נחת רוח ולשמח את הקדוש ברוך הוא. וזה לא פשוט. מדוע? כי אצלנו מובנה בתוכנו, תמיד שאנחנו רוצים, תמיד אנחנו רוצים לעשות נחת רוח. אבל למי אנחנו רוצים לעשות נחת רוח תמיד? לעצמנו. האדם, מצד הטבע שלנו, איך שבאנו לעולם, כל אחד מאיתנו מובנה בתוכנו. זה מה ש... תבנית פנימית, זה כזה מין מחשב פנימי. אנחנו כל הזמן מחשבים כל דבר ודבר, איך, מה יוצא לנו מזה. אין, כמעט לא תמצאו מעשה אחד, שלא צריך להסתכל על אחרים, שכל אחד יסתכל על עצמו. ויראה איך שבכל דבר ודבר, אם לרגע אחד יש הרבה מחשבות ורצונות שלא שמים לב אליהם, הם עוברים בתוכנו במהירות, כמראה הבזק. אבל אם אדם יעצור, ויגיד לקדוש ברוך הוא, תגלה לי קצת מה הולך בתוכי, אז אם יהיה לו זכות, אז הוא יראה, אז האדם יכול לראות איך בכל פעולה שאדם עושה, הוא מיד כבר מחשב מה יצא לו מזה. אפילו במצוות חסד שאנחנו עושים, אנחנו כבר יש לנו חשבון מה יצא לנו מזה. זה, מי שזוכה לשבור את זה, זה מעלה מאוד מאוד גדולה. לשבור את הנקודה הזאת, לא לעשות דברים בשביל עצמנו, אלא באמת בשביל האחרים, זה מעלה מאוד מאוד גדולה. אבל זה לא קל, זה לא פשוט. זה כל כך מוטבע בתוכנו, שאנחנו הכל חושבים על עצמנו, זה לא פשוט. אז אומר, כתוב בספרים, עצה לדבר. שאדם יתחיל לחשוב, בהתחלה הזה רק הוא חושב ואומר את זה בפה. לאט לאט זה נקנה אצל האדם. שאדם יתחיל להתבונן בזה ויגיד, אני לא עושה את הדברים כדי לשמח את עצמי או לעשות לי נחת רוח, אלא כדי לשמח את הקדוש ברוך הוא. לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. בהתחלה זה לחשוב את זה ולהגיד את זה. פשוט להגיד את זה פעם, פעמיים ביום, להגיד מה שאני עושה זה כדי לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. זה בחינה אחת של לעבוד על זה. בחינה שנייה לעבוד על זה, לפעמים קורה לנו מצב שזה נקרא מצב של אונס. מוליכים אותנו, מביאים אותנו לאיזשהו מקום, אנחנו מצד עצמנו לא היינו רוצים להיות במקום הזה. דוגמה פשוטה, אדם בתשע בבוקר יש לו חברותה, הוא עם החברותה שלו, בתשע ברבע כבר נמצאים בעולם האצילות, שוכחים את כל העולם, הוא לומד תורה, נכנס לעולמות מופלאים. יום אחד בבוקר, 8:30, הוא מתכונן ללכת ללמוד עם החברותה שלו. בדיוק אשתו קיבלה 39 חום. ילדה אחת קיבלה מכה ברגל, הבעיה הכי גדולה של התינוק, יש גם 39 חום. חייבים לקחת, תינוק אסור לשיר בבית, זה פיקוח נפש. חייבים לקחת אותו לקופת חולים. מה, אבל מי ייקח אותו לקופת חולים? בימים כתיקונם, זה הרי ברור, לא נברא האישה אלא לקחת את התינוק לקופת חולים. זה ברור, לא, אין פה שאלות בדבר הזה. אבל מה לעשות שהיום גם היא שוכבת עם 39 חום במיטה? כבר אין ברירה. הוא אומר, רגע, הוא מנסה לחשוב, עצות, אין עצה, אתה חייב לקחת. טוב, אין ברירה, לוקח. הוא מגיע במקום בתשע לבוא ללמוד עם החברותה שלו, ובתשע ורבע להיות כבר בעולם האצילות, בתשע הוא מוצא את עצמו בקופת חולים. הבעיה שהגיע לקופת חולים, שהיו 50 אנשים לפניו. ומתוך ה-50 אנשים, היו שם, הוא צדיק, הוא רוצה לשמור את העיניים, היו שם 42 נשים מתוך ה-50 נשים. והחדר לא גדול. עכשיו הוא יושב בצפיפות, ומתחיל להיות חם, ומתחילים שם קצת להתעצבן. עכשיו הוא מנסה לשמור את העיניים. מצד אחד. מצד שני, התינוק בוכה. ב-9:15, במקום למצוא את עצמו בעולם האצילות, הוא מוצא את עצמו בעולם העצבים. זה מתחיל לעלות, העצבנות מתחילה לעלות. איך הגעתי לפה, לדבר הזה? מתחיל להיות כועס, עצבני, הקופת חולים לא בסדר, שר הבריאות לא בסדר, ראש הממשלה לא בסדר. עד שהוא מהר מאוד יגיע בעצם לבורא עולם שהוא לא בסדר. אבל באותו רגע, אם זוכים, שאדם יקדיש לזה בדיוק 20 שניות. ועכשיו רגע, איך הגעתי לפה? מי הביא אותי בעצם עכשיו להיות, במקום להיות עם החברותה שלי בעולם האצילות, אני נמצא עכשיו בחדר של קופת חולים, ויש פה תור, וכולם כבר מתחילים להתעצבן וכן הלאה. מי הביא אותי לפה? בוא, תעשה חשבון פשוט, לא צריך להיות גאון עולם. האישה הייתה לוקחת את הילד בשמחה, היא יכולה, היא לא יכולה, אנוסה. הסבתא לא יכולה לבוא היום, הדודה גם לא יכולה לבוא, לא, אף אחד לא יכול לבוא. אז זה שאתה עכשיו, אנוס לקחת את הילד, מי עשה את זה בעצם? אין עוד מלבדו. הקדוש ברוך הוא הביא אותך למקום הזה. אתה יכול לראות, ב-30 שניות של יישוב הדעת, אתה יכול לראות שעכשיו
זה אונס גמור, ואתה משמיים הביא אותך למקום הזה. ואם הקדוש ברוך הוא הביא אותך למקום הזה, והקדוש ברוך הוא הביא אותך למקום הזה, הסימן שהוא רוצה שאתה תהיה פה. אם לא היה רוצה שאתה תהיה פה, אין לו שום בעיה, הוא היה פותר אותך בשנייה אחת מזה. אין לו בעיה, הוא רוצה שתהיה פה. זאת אומרת שיש פה רצונו של הקדוש ברוך הוא. אז על זה שעכשיו אתה נמצא פה, בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה, במקום להתעצבן, תגיד לקדוש ברוך הוא, אני רואה שאתה רוצה שאני אהיה פה. אז אם זה רצונך, אני שמח. למה אני שמח? לא נעים להיות פה. אבל מכיוון שזה רצונך שאני אהיה פה, אז אני שמח מזה שאני מקיים את רצונך. אני עושה לך נחת רוח. כי אם לא היה לך נחת רוח מזה, לא היית מביא אותי לפה. אז יש לך איזה נחת רוח מזה שאני פה. ברגע שאדם זוכה באותו רגע לתפוס את הנקודה הזאת, במקום לכעוס, להתעצבן, להיות מתוסכל, למה אני כזה? להתחיל לחשוב, רגע, זה מצב של אונס הביא אותי למקום הזה? ודאי שכן, אמרנו. ואדם יכול לזהות הרבה פעמים מצבים של אונס, שהוא במקום מסוים במצב של אונס. אם כך, במקום לכעוס, במקום להתעצבן, בוא תחשוב אחרת. תשמח מזה שאתה עושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא. באותו רגע, האדם עושה פעולה רוחנית עצומה מאוד. מה הוא עושה? הוא משתחרר מההסתכלות, מהראייה על עצמו, והוא מתחיל להסתכל על הקדוש ברוך הוא. זה מעלה מאוד מאוד גדולה, שהאדם לאט לאט, זה לוקח שנים, כי זה מאוד קשה. זה כל כך מובנה בתוכנו, שאנחנו כל הזמן חושבים, מה אני מרוויח, מתי לי יהיה טוב, איך אני אעשה נחת רוח לעצמי, זה כל כך מובנה בתוכנו, זה לוקח שנים להשתחרר מזה. אבל עצם העובדה שאדם מתחיל כבר ללכת בדרך הזאת, זה מעלה מאוד מאוד גדולה. מדוע? כי האדם מתחיל לשבור את האנוכיות שלו, את האגואיזם שלו, שהוא כל הזמן רק חושב על עצמו. כשברגע שאדם מתחיל לחשוב, רגע, המצב הזה, המציאות הזאת, זה עושה שמחה ונחת רוח לקדוש ברוך הוא. זה שעושה לקדוש ברוך הוא שמחה, זה משמח אותי. ברגע שאדם זוכה להתחיל להרגיש שמחה, הוא שובר בזה הרבה מאוד מאוד את המידה האנוכית שבתוכו. זה בחינה אחת, נקודה אחת. נקודה שנייה זה לחפש הזדמנות לעשות טובה למישהו. טובה למישהו זה לא צריך להיות דבר גדול. לא צריך ללכת על דברים גדולים. תתחיל עם דברים קטנים. תעשה איזה דבר למישהו ותתפלל באותו רגע, יהיה רצון שאני לא אקבל על זה שום שכר. לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. האדם שיחפש הזדמנויות מדי פעם בפעם. הרי ברגע, מה קורה? ברגע שאדם בא, מבקש מאיתנו טובה, והתוכנית הפנימית שלנו כבר מחשבת את הכל, ורואה, רגע, אני לא מרוויח מפה כלום. למה הוא מבקש ממני טובה? אם הייתי רואה שאני מרוויח מזה, אז הוא צודק שהוא בא לבקש ממני טובה. למה? כי אני מרוויח מזה. אבל פה אני לא מרוויח כלום. בדרך כלל, אתם יודעים מה קורה לנו? שמישהו בא לבקש ממנו טובה וזיהינו במנגנון הפנימי, הבחנו שלא היה לנו שום דבר טוב מזה. אתם יודעים מה קורה באותו רגע? אני אגלה לכם סוד. בדידיה ועובדה, אני עושה תשובה. אני עכשיו עושה תשובה, אז אני מגלה לכם את זה. באותו רגע, אדם מתמלא בכעס עצום עליו, מה פתאום אתה בא לבקש ממני את זה? הוא יראה את זה כחוצפה הכי גדולה מבריאת העולם. מי חטא אדם הראשון עוד לא הייתה כזאת חוצפה? איך אתה מעיז לבוא לבקש ממני דבר שאני לא רואה מזה שום תועלת? מה, אתה לא רואה שאין לי מזה שום תועלת? עכשיו, אנחנו מחייכים. כל המהלך הזה, הוא תמוד בתוכנו כל כך חזק, שאם אדם יזהה, יראה שכמעט 99% מהכעסים שלו שהיו לו בעולם, זה היה מתוך זה שהוא כעס, שמישהו ביקש ממנו טובה, והוא לא ראה בזה שום תועלת. זה מאוד מרגיז הדבר הזה. זה גם חוצפה גדולה מאוד. איך אתה עשת עכשיו לבוא לבקש ממני טובה, אני לא מרוויח מזה שום דבר, מה פתאום שאני אעשה לך טובה? לא לכך נבראנו. באמת, באמת לאמיתה, זה לכך נבראנו. באמת, זה העמידה של אברהם אבינו, זה המרכבה על החסד, שאברהם אבינו היה איש חסד. אדרבה, ברגע שמזהים, עכשיו יש לי פה הזדמנות לעשות טובה למישהו, דבר ראשון אני רואה, אני לא ארוויח כלום. זה ודאי, זה אני יודע, אני מכיר את הבן אדם הזה, אין סיכוי שאני ארוויח ממנו משהו. דבר שני, לא רק שאני לא הולך להרוויח ממנו, יש פה עוד סיכוי טוב מאוד שאני יכול לקבל ביזיונות על זה שאני עושה לו את הטובה. יש כזה הזדמנות? תרדוף אחרי ההזדמנות הזאת. לך תעשה את הטובה הזאת, דווקא תעשה את הטובה הזאת. שאתה לא מרגיש שאתה הולך לקבל משהו. מדוע? כי ברגע, כל פעולה קטנה,
זה כמו שאמרנו, זה לא צריך להיות פעולה גדולה. אז כל פעולה קטנה שאדם יעשה ואין לו רווח מזה, בזה אדם שובר מאוד מאוד את האנוכיות שבתוכו. אדם שובר את האנוכיות שבתוכו. הרבה פעמים אנחנו מגיעים לראות, לעזור, מה שאנחנו יכולים קצת בבעיות של שלום בית. אתם יודעים, הרבה פעמים מאיפה זה מתחיל? כל הבעיות של שלום בית, מאיפה זה מתחיל? מי יכין את הקפה? זה סוגיה מששת ימי בראשית. ברגע שיש, עוד על הקפה עוד אפשר להתפשר. כי יש ראיות מדאורייתא שזה חיוב של האישה להכין את הקפה. זה לא כתוב בשום ספר, עדיין שום אישה לא מצא ראיה שהבעל שלה צריך להכין את הקפה. זה לכך היא נבראה. כתוב בפרשת בראשית, עזר כנגדו, גימטריה, את מכילה קפה. בדיחות עדיין. אל תחפשו את הגימטריה הזאת. אפשר לסדר את זה, אם נתאמץ לסדר את זה ביחד. נעשה כולל וכל מיני גימטריה עד שנמצא את זה. אבל פה עוד מסתדרים. הבעיה מתחילה שפתאום יש ברוך השם איזה ספוס אחד קטן במיטה, עוד אחד, מתחילים קצת לעשות קולות, לילה, שתיים בלילה. אם הוא היה זוכה לקום תיקון חצות, להגיד תיקון רחל, תיקון לאה, היה עוזר גם לאשתו בזה. מתקן את לאה, את רחל ואת אשתו, אני נותן לה לישון. הבעיה שהוא עוד לא התרגל לעשות תיקון רחל בזה, או שהוא נוהג לעשות, אבל זה שנת שמיטה, לא עושים תיקון רחל, אז השנה הוא לא עושה, השנה הוא יושן בלילה, הוא לא קם בלילה. והתינוק מתחיל לפקוד בלילה. התינוק מתחיל לפקוד בלילה, פה מתחילה כבר המחלוקת. מה עושים? מי קם בלילה? אז כל אחד יש לו בדרך כלל מערכת של טענות, של נימוקים. הוא מביא ראיה מהפסוקים, כי הוא תלמיד חכם. כתוב, זה כתוב, זה כתוב מפורש, אנחנו כל בוקר אומרים את זה. הצעת השם, היא תקום. זה הצעת השם, כתוב, הצעת השם, היא תקום, שהאישה תקום לתינוק, לא שאני אקום. אבל גם לא יש ראיות. מה באותו רגע, באותו רגע שאדם, באותו רגע שאדם, קשה לו לוותר על עצמו, שם מתחילים כל החיכוכים, כל הסכסוכים, כל הבעיות מתחילות. בין חברים, בתוך המשפחה, בין הורים לילדים, גם אפילו אובמה וביבי נתניהו רבים על זה. מי יוותר אחד לשני? אז האדם, ועד רבה, אנחנו צריכים לדעת, זה ודאי, ודאי שזה לא קל. זה כל אחד שיתחיל לנסות לעשות את זה, יראה שאין דבר יותר קשה. לפעמים אדם אומר, לוותר ויתור קטן. ותר, אני אלך לעשות את זה, לפעמים האדם בנפש מרגיש, אתה רוצה שאני אטפס עכשיו על האברסט, אין לי בעיה. תן לי עכשיו כבלים לטפס על איזה הר גבוה, אל תיתן לי עכשיו לעשות את החסד הקטן הזה. למה? זה משהו בנפש שמתנגד לעשות איזושהי פעולה של נתינה לזולת, ואני לא רואה את הרווח של זה. אבל צריך לדעת, זה יסוד כל התורה. יסוד כל התורה זה שאנחנו לומדים תורה, מתקרבים לצדיקים אמיתיים, הכל זה שנזכה לשבור בתוכנו את הנקודה של האנוכיות הזאת. נהפוך הוא, שנשמח שאנחנו נותנים, והשמחה שלנו על הנתינה תהיה, זה לא בגלל שאני מקבל משהו, אלא בגלל שזכיתי לתת. לכן, יש מאמר חז"ל, שחז"ל אומרים, יותר משההורים נותנים לילדים, הילדים נותנים להורים. לכאורה זה פלא. מה ההורים זה, כל החיים שלהם זה נתינה לילד. אז איך זה יתהפך? אלא זה עצמו הסוד. שאתה כל כך היית חייב לתת לזולת, פה קיבלת מתנות גדולות מאוד. בעצם העובדה שהיית צריך לשבור את האנוכיות שלך. היית צריך לשבור את ההרגלים שלך. אני לא עושה דבר אם אני לא מרגיש שאני מקבל ממנו רווח. אז זה נקודה שנייה בתיקון המידות, שאמרנו שזה הבחינה היותר פנימית בלעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא, זה תיקון המידות. ובאמת, אומרים חז"ל, ככל שזוכים, יש כלל שרבנו בחיי אומר, אחרי המעשים נמשכים הלבבות. בהתחלה, פעולה הכי קטנה בשביל השני, זה קשה כמו ממש לעלות על איזה הר גבוה. זה קשה. הנפש לא מסכימה. הנפש שלנו לא מסכימה. אם אני לא מקבל פה רווח, אני לא מסכים לתת. אבל אחרי שלאט לאט מתרגלים, תעשה את זה בלי לב. אתה לא מרגיש בלב. אדרבה, תילחם עם זה. לאט לאט שאדם מתרגל, אדם בעצם מגלה כזה עושר וכזה שמחה בעצם הנתינה שהוא רואה ומוכן כל ימי חייו רק לעסוק בנתינה,
או בלבד שיזכו אותו, הוא מרגיש זכות גדולה מאוד, אבל זה רק שהוא נותן. מדוע? יש חיבור, יש התחברות עם מקום מאוד גבוה, הוא מקום רוחני מאוד גבוה, שזה נקרא עולם הנתינה. כשאדם מתחבר לעולם הנתינה, שום דבר מהעולם הזה לא יעניין אותו, אלא רק דבר אחד. תן לי הזדמנות לתת לזולת. לא רוצה דבר, לא רוצה פה כסף, לא רוצה כבוד, לא רוצה שום דבר. החיות, השמחה, העושר זה רק מעצם הנתינה. מי זכה לזה? הראשון שזכה לזה, אברהם אבינו. אברהם אבינו, זה היה המהות הפנימית. כתוב בספרים שאברהם אבינו הוא שורש, עמוד, המרכבה למידת החסד. אברהם אבינו היה אצלו בתוכו כל כך עמוק בפנים, מידת החסד, היה בתור, שבשעה, כמו שכתוב בתורה, בשעה וערה, סליחה, וערה, בפרשת וערה, שאברהם אבינו היה ביום השלישי למילתו, היה אדם מבוגר, אברהם אבינו, כמו שאנחנו יודעים, הוא לא היה צעיר אברהם אבינו, בגיל 90 ומעל, ו... וכתוב שביום השלישי, אז מרגישים אכיל אותו. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, יום אחד, אני רק נותן לך יום אחד, במקום ללכת, לרדוף, עכשיו לעשות דברים, אבל הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, בוא אני אבקר אותך, השכינה תבקר אותך. מה יותר גדול מהשכינה שתבקר את החולה? הקדוש ברוך הוא כתוב, הלך לבקר את אברהם אבינו. אברהם אבינו רואה שלושה ערבים. הוא לא, הם היו מלאכים, אבל הוא לא ידע בהתחלה שהם מלאכים. הוא ראה אותם כערבים, בדואים, אנשים שעובדים עבודה זרה במדבר. אברהם אבינו עוזב את הקדוש ברוך הוא, ביום השלישי למילתו הוא רץ אליהם. מדוע? כי הנתינה, אברהם אבינו זכה להיות מרכבה למידת החסד, מעצם הנתינה לזולת, הוא הרגיש תענוגים כאלה גדולים, הוא לא היה מוכן לוותר עליהם אפילו לא ביום הזה. אבל אנחנו לצערנו עדיין רחוקים מאוד מזה. לכן יש עניין מאוד גדול, לאט לאט, להתרגל לזה. אדם מבקש לך משהו, איזה טובה, קטנה, תיתן לו. כי זה מתחיל מדברים קטנים. מדברים קטנים לשבור את האנוכיות שלנו, לתת לזולת. אז הרובד השני, שבלקיים את רצונו של הקדוש ברוך הוא, מה שאומר להרבות בכבוד המקום, הקדוש ברוך הוא רוצה שנזכה לעבוד על המידות שלנו. לתקן את המידות שלנו, להתחיל להיות מבחינת מקבלים לבחינת נותנים. מבחינת שאנחנו חושבים איך אנחנו עושים נחת רוח לעצמנו, איך אנחנו עושים נחת רוח לקדוש ברוך הוא. איך אנחנו משמחים אלוקים ואדם. לשמח יהודי, לשמח את הקדוש ברוך הוא. שזה התיקון היותר פנימי של הדבר. אבל עם כל זה, אומר רבנו, זה עדיין לא התיקון השלם. התיקון השלם זה עוד עניין. עוד עניין. לכאורה, אחרי כל זה, זה עדיין לא התיקון השלם. מה עוד נשאר, אדם שזכה לתקן את כל הבחינות האלה, מה עוד נשאר לתקן? לכאורה זה נקרא, זה נראה השלמות הגדולה ביותר. אבל יש בחינה, עוד בחינה שהיא יותר פנימית. רבנו רומז את הדבר הזה בכמה מקומות. יש תורה, תורה נ"ב, שזה נקרא הנאור בלילה. זה התורה של ההתבודדות. בהמשך הליקוטי מוהר"ן, ושם רבנו אומר, שאדם רוצה לתקן את מידותיו, איך הוא יעשה? ילך ויתבודד הרבה זמן על מידה אחת, ויבקש הרבה מהשם, עד שיתקן את זה. אחר כך ילך על מידה אחרת, אחר כך ילך על תאווה אחרת. לאט לאט, עד שיזכה לתקן את כל התאוות, את כל המידות הרעות שלו, שנים של עבודה, יזכה לתקן את הכל, ואז רבנו אומר, ועדיין נשאר בו משהו. עדיין נשאר בו משהו. מה זה המשהו הזה? רבנו לא מסביר לנו שם מה זה משהו, אבל הוא אומר, עדיין נשאר בו משהו. ועכשיו יתבודד עוד הרבה, עד שיזכה גם לתקן את המשהו הזה. אבל זה צריך להבין, מה זה המשהו הזה שצריך לתקן? זה מקום אחד שרבנו רומז לנו, שיש פה איזו נקודה פנימית. בתורה שאנחנו עכשיו לומדים, תורה ו', בהמשך התורה גם כן רבנו רומז על זה. רבנו אומר, אדם צריך לעשות תשובה. לעשות תשובה על כל העבירות, על כל המידות הלא טובות וכן הלאה. ואומר רבנו, ועכשיו שאדם עשה תשובה שלמה, הרבה זמן זה לוקח, זה לא חודש. לעשות תשובה שלמה, צריך לדעת, הרב שלום אמר לי פעם, לפני כמה שנים, שרבי נחמן מברסלב בא להגיד, לגלות לעולם שאין קורס אדמו"רים מזורז. שאדם רוצה באמת להיכנס לקדושה, זה עבודה, צריך לדעת. אדם לעמל יולד, זה עבודת המידות. אבל אומר רבנו עבר, עשה שנים של עבודה, רבנו אומר, וזכה לעשות תשובה שלמה.
נו, מדובר פה בצדיק גדול מאוד. באמת, באמת בצדיק גדול מאוד. אומר רבנו, ועכשיו צריך לעשות תשובה על תשובה. מה זה תשובה על תשובה? עשינו תשובה, תיקנו, למה נעשה, בשביל מה נעשה תשובה על תשובה? אדם הלך ותיקן את המידות שלו, הוא צריך לעשות תשובה על זה שהוא תיקן את המידות שלו? מאוד מוזר הדבר הזה, מאוד לא מובן מה רבנו מתכוון. ורבנו רוצה להסביר לנו, אז הוא אומר, על מה צריך לעשות תשובה? על מה צריך לעשות תשובה? על זה שגישמנו את רוממות אלוקותו. מישהו מבין מה זה? מה זה נקרא לגשם את רוממות אלוקותו? מה עשינו? יהודי בא, רצה לחזור בתשובה. הלך, ברוך השם, נסע לרבנו, היה בשדה, וחוזר בתשובה. אומר רבנו, אחרי שתגמור את כל התשובה הזאת, עכשיו אתה צריך לעשות תשובה שגישמת את רוממות האלוקות. איפה גישמנו את רוממות האלוקות? מה זה המושג הזה בכלל? לגשם את האלוקות? מה הכוונה בכל זה? ראינו פה, בשתי הדוגמאות האלה, זה מופע בעוד כמה מקומות בליקוטי מוהר"ן. למעשה רבנו מרמז לנו פה רמז עמוק מאוד. זה, הרבה תורות של רבנו זה בבחינת רמזים. פה רבנו מרמז לנו תורו, רמז מאוד עמוק. רבנו אומר, גם שאדם זכה, ברוך השם, ללכת בדרכים רק טובות, תיקן את הכל, יש לו סבלנות, יש לו ענווה אמיתית, הכל, הכל באמת, הכל לטובה. אבל עם כל זה, אם נשאל את הבן אדם הזה את השאלה הזאת, מי זכה או איך זכית להגיע לכל זה? מה הוא יגיד? התאמצתי, מסעתי לרבנו, מסעתי את הנפש וכן הלאה. מה הוא עדיין, מה נמצא בתוך הדיבור שלו עדיין? אני עשיתי. אני הוא זה שפועל. מדובר פה באדם שהוא מאוד צדיק. הוא באמת צדיק אמיתי. אבל עם כל זה חסר משהו בשלמות, לזה, לחוסר השלמות הזה, רבנו קורא משהו. המשהו זה, זה דבר מאוד עמוק, זה כבר עניין של צדיקים מאוד מאוד גדולים. זה מדרגה של צדיקים מאוד גדולים. שרבנו אומר, שבאמת מדרגתם של הצדיקים הגדולים, שגם את המשהו הזה הם מבטלים. ומה זה הביטול הזה? שהם משיגים בהרגשה פנימית, שכל מה שנעשה איתם, וכל מה שהם הצליחו, הכל היה סייעתא דשמיא. השם עשה את הדבר הזה, לא אני עשיתי את הדבר הזה. זה כרבנו אומר, לגשם את רוממות אלוקותו. למה זה נקרא לגשם את האלוקות? כי באותו מקום שאתה מרגיש שאתה עדיין עשית, שם בעצם אתה מסתיר את הקדוש ברוך הוא. אתה עדיין לא זיהית ולא גילית שבעצם זה לא אתה עשית, זה הוא עשה. זה נקרא לגשם את האלוקות. ההרגשה הזאת היא כביכול אני עשיתי ולא הוא עשה. כמובן שהבחינה הזאת, שהיא הבחינה הפנימית והעמוקה, זה מדרגה כבר של צדיקים גדולים מאוד. זה לא, זה ודאי שאנחנו עדיין רחוקים מזה, ועדיין אנחנו משתדלים בחיצוניות ובתיקון המידות שלנו וכן הלאה. אבל רבנו אמר לנו, רבנו גילה לנו, רבנו אמר, אני מוליך אתכם בדרך של צדיקים גדולים של עכשיו. צריך לדעת, ברגע שאנחנו מתקרבים לרבנו, רבנו, הוא בעצמו מתחיל ללך אותנו בכל הדרכים האלה. זה, למה אנחנו נוסעים לרבנו? למה אדם נוסע בראש השנה לאומן? אומר תיקון הכללי, בידוי דברים, לפני הקדוש ברוך הוא נותן פרוטה לצדקה. מה קורה? אדם אמר תיקון הכללי על הציון. מה קרה בזה? אנחנו מאמינים לרבנו. רבנו אמר, אני עושה לכם טובה נצחית. אבל צריך לדעת שיש בזה דברים נסתרים, עמוקים מאוד מאוד בדבר הזה. כתוב בספרים הקדושים שיש למעלה היכלות. כל היכל זה מקום של שפע, זה אור אלוקי. האדם לפי מעשיו בעולם הזה מתחבר עם היכלות. יש בקדושה, אנחנו לא מדברים מחוץ לקדושה. אדם כן הולך בדרכים נכונות, כן בדרכים אמיתיות. אדם יכול להתחבר לכל מיני דרכים. הדרך של התורה זה לא דרך אחת, יש הרבה דרכים. אבל יש היכל של הצדיק, היכל של הצדיק. ברגע שאנחנו מקשרים את עצמנו עם רבנו, נשים לאומן, משתדלים ללמוד את התורה של הצדיק, משתדלים לקיים את העצות, אדם מתחיל להתבודד, מתחיל לאט לאט להפנים בתוכו את הדעת, את הדרך של רבנו, מה קורה? בעולם הזה אנחנו לא רואים מה קורה. העולם הזה זה אלמא דשיקרא, זה הכל בלבול אחד גדול. יש פה ידיים, רגליים, מסתובבים בתל אביב, בחולון, בירושלים. צריך לדעת איפה הנשמה. לכל אדם יש נשמה. הנשמה עכשיו נמצאת במקום רוחני, באיכל. עדיין לא בשלמות, כי אנחנו עדיין פה. אבל כבר הנשמה מתחברת עם ההיכלות.
ברגע שאדם הולך בדרכים של רבנו, עכשיו מתחיל להתקרב לצדיק, נוסע לראש השנה לרבנו, מה הוא עושה בעצם בזה? בזה, בפעולה הזאת, אדם מחבר את עצמו עם ההיכל של רבנו. כל פעם שאדם אומר, הרי אני מקשר את עצמי, אדם עושה התבודדות, מדבר עם חברים מהתורה של הצדיק, אדם נכנס לתוך ההיכל של רבנו. כל נסיעה שאנחנו נוסעים לרבנו, בכלל ובפרט בראש השנה, אנחנו עוד יותר נכנסים בתוך ההיכל של הצדיק. מה זה ההיכל של הצדיק? ההיכל של רבנו זה נקרא ההיכל האמת. יש לזה כמה שמות, היכל הגוונים המשתנים, ההיכל של האמת. רבנו, רבנו, הנקודה של רבנו זה שהוא מתחיל להוליך אותנו בנקודה של האמת לאמיתה. ומה זה האמת לאמיתה? שבאמת נזכה לא להיות אינטרסנטים וצבועים בתוכנו, אלא באמת נהיה אנשי אמת. אנשי אמת זה שנזכה לעשות את מעשינו באמת לשם שמיים, לשם נתינה לזולת, ולא לא לכבוד עצמנו, שאנחנו מדברים משהו, פועלים משהו, עושים. לא נחשב עכשיו איזה כבוד ואיזה תהילה, אלא באמת לעשות לכבוד הקדוש ברוך הוא. לכן, כשאדם מתחיל להתקרב, ככל שאדם מתקרב לצדיק, רבנו מתחיל לפתוח דרכים אחרות לגמרי. פתאום, הרבה פעמים קורה שאדם מתקרב לרבנו, הרבה דברים משתנים, מתהפכים לו, כל החיים שלו מתהפכים. למה? כי יכול להיות, אולי עשית דברים טובים, אבל את הפנימיות של רבנו, של ההיכל של רבנו, זה עניין אחר לגמרי. רבנו זה הנקודה של הצדיק של האמת לאמיתה. הרבי מקוץ, ידוע, היה איש אמת מאוד חריף. אמר פעם לתלמידים שלו, במידת האמת אני לא מפחד מאף אחד בדור חוץ מרבי נחמן. ידוע, כי רבנו היה לו נקודה מאוד מאוד עמוקה של לעשות דברים לשם שמיים. באמת להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה ההיכל של רבנו. כשאנחנו נוסעים, מתקשרים, מתחברים עם הצדיק, רבנו מתחיל להוליך אותנו בדרך, הוא מתחיל להוליך אותנו בדרך הזאת. ואחד הדברים שרבנו גילה, ידוע שרבנו חזר מארץ ישראל, אז הוא אמר, אז רבנו אמר, הוא אמר, יכולתי לפעול עבורכם שכל מקום שיכנס אחד מהאנשי, יכרעו ויגידו, ברוך הבא מלך המשיח. רבנו ראה שהוא יכול להעיר כזה אור על כל מי שמתקרב עליו, שיחשבו שהוא המשיח. ככה רבנו, זה לשון של רבנו. רבנו אמר, אבל ראיתי שיש למעלה מקומות והיכלות שאי אפשר להיכנס אליהם בלי ביזיונות ושפיכות דמים. בחרתי בשבילכם, אני כבר בחרתי בשבילכם, מזכים את האדם שלו בפניו. בחרתי בשבילכם ביזיונות ושפיכות דמים. רבנו אמר את זה. רבנו שאמר את הדיבור הזה, זה שהוא חזר מארץ ישראל. הוא לא אמר את זה, זה לא היה דיבור באלמה. רבנו גילה לנו, אני מוליך אתכם בדרך אשל, זה יקרא סכין החריפה, באמת לאמיתה. אדם יתקרב לרבנו. אבל עם כל ההתמודדויות וכל הקשיים, אבל איזה שמחה גדולה האדם זוכה להשיג בתוך הפנימיות של הלב, בתוך הפנימיות של הנפש שלו, שהוא מתחיל להרגיש בכמה שלפעמים רבנו שובר אותנו, מנצץ אותנו לרסיסים, ממש עושה מ... לא, לפעמים רבנו יודע, יש כזה תיקון להחזיר אדם לבראשית. הוא מחזיר אותנו ממש ל-40 יום הראשונים של העיבור. לוקח מאדם את הכל. אדם מרגיש, זהו, אני כבר לא קיים בעולם הזה. אבל לאט לאט פתאום הוא מתחיל להרגיש איך נבנה פה עניין אחר לגמרי. והדבר הנפלא בזה, שככל שאדם זוכה להתחבר עם הנקודה הפנימית, מה באמת אנחנו זוכים לקבל? אנחנו זוכים לקבל את השראת השכינה. האדם מתחיל להרגיש שהקדוש ברוך הוא נמצא בתוכו. הכוונה מתחבר איתו התחברות פנימית, שאדם מרגיש, וזה מה שרבנו אומר פה, שאדם ממעט בכבוד עצמו ומרבה בכבוד המקום, אזי הוא זוכה לכבוד אלוקים. מה זה כבוד אלוקים? זה הכבוד, זה האור של הקדוש ברוך הוא שמתחיל לשרות בתוך האדם. האדם, אף אחד בעולם לא יודע את זה, רק האדם מרגיש את זה בפנימיות שלו. אני מרגיש קשר וחיבור אחר לגמרי עם הקדוש ברוך הוא. והרבה פעמים לא מבינים. לפני שהתקרבתי לרבנו, פחות או יותר הייתי אדם מן היישוב, היה לי איזשהו סדר מסוים. יכול להיות גם, יש הרבה אנשים שהיו צדיקים, לומדים תורה, מקיימים את המצוות. הגיעו לרבנו, פתאום הכל מתהפך, הכל לא מובן בכלל מה קורה. כל זה, למה? כל ההתהפכויות האלה, כל הניסיונות האלה, כל הקשיים האלה, למה? כי רבנו מכניס אותנו פנימה, הוא מכניס אותנו לתוך העבודה הפנימית, כי זה ההיכל של רבנו. אי אפשר להגיע להיכל של רבנו בלי הנקודות האלה שהן נקודות האמת לאמיתה. אז צריך לדעת, לפעמים יש רגעים קשים, יש רגעים של מרירות, יש רגעים שאדם מרגיש, אני לא יודע כבר איפה אני חי, אני לא יודע איך קוראים לי. אבל
אחרי שעובר, כל פעם שעובר עוד תקופה, עוד תקופה, פתאום האדם מרגיש שהוא מתחיל לקבל בתוך הפנימיות שלו. אדם מתחיל לקבל בתוך הפנימיות שלו ממש את השראת השכינה. זה דבר שאף אחד לא יכול לסתור את זה ולהתווכח על זה. מדוע? כי זה נמצא בתוך הפנימיות. יש ספר מאוד חשוב בחסידות, פרי הארץ. ופרי הארץ אומר, בדרך הזאת, פרי הארץ אומר, וככל שאדם יותר רואה את האמת על עצמו, והוא רואה שיש לו כזה יצר הרע וכזה בחינות, והוא רוח מחפר אבון, כמה שהוא יראה את זה יותר, ככה יזכה יותר להשראת השכינה. בדיוק הפוך. לכאורה, רגע, אתה רואה כאלה עצמך כאלה דברים, איך תתקרב לקדוש ברוך הוא? אז זה הפוך, אני אתרחק מהקדוש ברוך הוא. אומר פרי הארץ, בדיוק הפוך. זה נקודת הצדיק האמת. למה נקרא צדיק האמת? הצדיק שמביא אותנו לאמת. אותנו בעצמנו מביא אותנו להסתכלות ולבירור הפנימי, לראות את נקודת האמת. אז זה שעכשיו שאנחנו נוסעים לרבנו, אנחנו תמיד צריכים לבקש שהכל יהיה ברחמים, בחסדים. אבל צריך לדעת, כזאת הזדמנות, כזה פתח, כזה שער, וכזה דרך, מבריאת העולם לא היה כזה דבר. זה לא לשון גוזמה. כמו שהזכרנו, אמר לי בשנה הראשונה שנסענו לרבנו, תשנ"א, אמר לי אחד מזקני ברסלב, אמר לי, זה היה לפני כניסת החג, אמר לי, 10,000 שנה אחרי תחיית המתים, נתחיל להבין מה זה הראש השנה של רבנו. הראש השנה של רבנו זה פלא גדול, זה פלא עצום, שאי אפשר בכלל, בשום מחשבה, בשום השגה אפשר בכלל להבין את זה. זה המקום שהנשמות, שמבריאת העולם לא קיבלו תיקון, פה לא רק שמקבלים את התיקון, אלא מתקיים בהם כזה בירה עמיקתא לאיגרא רמא, שלא היה כזה דבר מעולם. הנשמות הכי הכי אומללות, הכי נפולות, הכי ירודות, שזה כולנו, זה אנחנו בעצמנו, שעוד לא היה כזה דבר, רבנו לוקח אותנו ומעלה אותנו לכאלה מקומות, שזה דבר שלא לא היה כזה דבר, מה שרבנו הופך אותנו. רבנו לוקח בן אדם שלא היה בשול תחתיות, היה 1,000 אלפי מדרגות מתחת לשול תחתיות, ופתאום עוד פעם הוא התקרב, עוד נסיעה, עוד התקרבות, עוד עצה, לאט לאט, פתאום אתה רואה, נברא פה בן אדם, זה בריאת אדם. אבל רבנו עושה יותר מהמהר"ל, המהר"ל ברא גולם, רבנו בורא בני אדם. זה בריאת בני אדם, ממש ממשיך נשמות, רואים את ההתהפכות הזאת, אנחנו נוסעים, כל הנסיעה שלנו לרבנו, זה לזכות שניכנס להיכל של רבנו, שניכנס לדרך הזאת. בעולם הזה לא תמיד יהיה כבוד, לא תמיד אתה תהיה הכי מוצלח, אבל צריך לדעת, זה, המקום הזה, זה נקרא העצם, הפנימיות של האמת לאמיתה. בנו מוליך אותנו בכאלה דרכים, שהוא לוקח אותנו, מה עלינו מוטל? בוודאי שמצד אחד אדם צריך להשתדל תמיד לעשות את הכי טוב. בכל הבחינות שדיברנו, סור מרע ועשה טוב, שדל לעבוד על המידות וכן הלאה. אבל צריך לדעת, איפה שאתה לא מצליח, איפה שאתה לא יכול, איפה שהעבודה קשה עליך, פשוט תגיד, תפסור את עצמך לצדיק. תגיד, בפרט עכשיו, במגיל לרבנו, תגיד תיקון הכללי, וידוי דברים, פרוטה לצדקה, אחרי זה להגיד, לעשות שיחה עם רבנו, להגיד לרבנו, בלשון הזאת, רבנו, אתה אמרת שנבוא נעשה את הדברים האלה, עשיתי, קיימתי את שלי, עכשיו תקיים את שלך. תקשור אותי אליך בכאלה קשרים, שאפילו אם יום אחד אני אקבל איזה שיגעון, ואני ארצה לנתק אותם, לברוח ממך, אני כבר אומר לך, אל תיתן לי. אלא אתה יודע, צריך להגיד לרבנו, שאולי הוא לא בדיוק רואה מי אנחנו, עוד לא יודעים, אולי הוא לא מתאר לעצמו איזה מקרים קשים. הוא כן יודע, אנחנו אמרנו זה בבדיחותה, הוא יודע טוב מאוד איזה מקרים קשים. העיקר זה להגיד לרבנו, רבנו, אל תסמוך עליי שאני לא אעזוב אותך, את הדרך הזאת. אל תסמוך עליי. תקשור אותי אליך בשלשלאות, באזיקים תקשור אותי אליך. שגם אם אני רוצה להשתולל, תתן לי מכות, אל תתן לי לברוח ממך. וזה עושה נחת רוח גדולה מאוד למעלה. כשאדם בא ומבקש את הדברים האלה, זה עושה נחת רוח גדולה, מתחילים להכניס את האדם בתוך המהלך הזה, בתוך המהלך להיות בהיכל של רבנו. ההיכל של רבנו זה כמו שאמרנו, זה ההיכל של האמת. זה להיות אמיתי, האמיתי במידות, בנתינה, לשם שמיים, באמת, לא מתוך אינטרסים וכל מיני. רבנו מוליך אותנו בכאלה דרכים מופלאות. אדם נוסע לרבנו, אז מה קורה אצל הצדיק? אצל הצדיק נזרעים בתוך המוח של האדם, בתוך הנשמה של האדם, זרעים. אתה לא יודע את זה.
לפעמים בראש השנה יש אור גדול, לפעמים יש אור קטן, לפעמים אין אור, לפעמים בכלל אדם מגיע, שוכב שלושה ימים במיטה, אפילו בקושי יכל ללכת לשמוע תקיעת השופר. כל מיני מצבים. אבל צריך לדעת, אל תתפעל מזה, שאף אחד לא יתפעל מזה. מדוע? מכיוון אנחנו צריכים לעשות את שלנו, את ההשתדלות שלנו. אבל יש גם בחינה, אנחנו מוסרים את עצמנו לצדיק. זהו, הצדיק, אתה, אני בידיים שלך, תטפל. אדם שוכב על שולחן ניתוחים. מה אומר אתכם? התחיל להסביר לרופא מה לעשות, איך לנתח אותו? לא, הוא יודע להתבטל. זה על שולחן הניתוחים, מתבטלים לרופא. מה, אין ברירה. זהו, אני מוכן, תקשרו אותי, תזריקו לי זריקת הרדמה. אני כלום, אני עין, בטל ומבוטל. אני מתבטל אל הרופאים. באומן, אנחנו מתבטלים לרופא. אנחנו נוסעים כדי להתבטל לרופא, לרופא הכי גדול בעולם. בשבועיים האחרונים, יצא לי לפגוש כמה אנשים שהיו בהרבה טיפולים רפואיים. באמת היו בטיפולים רפואיים. אבל בלית ברירה, לא הייתה להם ברירה. זה לא שהם לכתחילה. הם הלכו לפסיכולוגים, לפסיכיאטרים, אחד על... כל מיני שיטות רפואות שונות ומשונות. בסוף, אף אחד לא עזר להם. בלית ברירה, נסו לרבנו. בשבועיים האחרונים יצא לי לפגוש כמה אנשים כאלה. היום פגשתי מישהו שהבחינו מישהו מהמשפחה שלו. והייתי קשור קצת עם הזה, אז מי שהבחין אותו התקשר אליי כדי ל... זה היה כל כך חמור שהוא היה חייב להתקן אותי בישירות. אני רוצה לספר לכם, זה היה לפני 4 חודשים. הבחון כזה, אני לא יודע אם יש איזה מחלקה פסיכיאטרית שהבחנה מישהו שם במחלקה הסגורה כזה הבחון. הבחינו את אותו אחד, זה מישהו מהמשפחה שלו. הבחינו מישהו חולה נפש, 22 סעיפים, מאלף עד תף, בכל צד של הפינה שהוא פונה, חולה נפש גמור. טוב, אז אני לא הכרתי את המקרה מקרוב. אמרתי להם, טוב, מה עושים? פסיכיאטר, מחלקה, תרופות, זריקות, לא משנה, תטפלו בו. כאילו, התקשרו אליי להגיד לי, זה על האחריות שלך, תטפל בו. טוב, הלכנו, וברוך השם, הפנינו אותנו לכיוון אחר, איכשהו עברו קצת סיבובים במשפחה הזאת. היום פגשתי את האבא של ה... אבא של המשפחה, של הבעיה. אמרתי לו, לא ראיתי אותו כמה ימים, אמרתי לו, מה נשמע? הוא אומר, אתה לא מתאר לעצמך, אתה לא מתאר לעצמך איפה הבן שלי נמצא. בריא לגמרי, ילד שמח, הכל בסדר איתו. אמר, לקח אותו לאיזשהו טיפול, רק של שיחות, אבל עיקר הטיפול, הוא התחיל לטפל בו אצל רבנו. התחיל לדבר איתו מרבנו, ילד מבוגר, התחיל לדבר איתו מרבנו, לעשות קצת איתו התבודדות, הם קנו כרטיסים לראש השנה לאומן, וכן הלאה. הוא אמר לי, היום פגשתי אותו בערב, לפני שבאתי, אומר לי, הילד בריא לגמרי. בריא, ילד שמח, אני קיבלתי במתנה ילד. אומר, קיבלתי במתנה ילד. השבוע גם, היה עוד מקרה זה היה. הגיע לשיעור בירושלים מישהו, שכל מי שהכיר אותו, אמר, שהיו רואים את הבן אדם הזה, מרחוק, היה אמר רק שלא יגיע אליי. הוא כולו... שבור, עצוב, מדוכה, זהו, אין ייאוש יותר גדול ממנו בעולם. מסתובב ברחובות, כולו ענן של דיכאונות. אמרנו לו, תיסע עוד פעם לרבנו, תחכה, תחזיק מעמד. השבוע ראיתי אותו, פתאום אני רואה בן אדם, מאיר, מחייך, העיניים, יש לו אור בעיניים. אמרתי לו, מה קרה? מה קרה? הוא אומר, אתה אמרת לי שרבנו הרופא. הנה, זה התוצאות של הטיפול של רבנו. צריך לדעת, היום זה הולך ומתפשט הדבר הזה, זה עוד מעט אתם תראו, עוד מעט תראו שכל הפסיכיאטרים בזה, הפסיכולוגים הפסיכיאטרים, כל מי שיודע קצת ליקוטי מוהר"ן, בזה, בחודש כסלו, עוד 3 חודשים, כל היותר בטבת, אחרי כסלו, ומי שיודע 2 תורות בליקוטי מוהר"ן, יש לו תואר שני בפסיכולוגיה קלינית. מי שיודע 3 תורות זה תואר שלישי. מישהו שלמד את כל הליקוטי מוהר"ן, זה אחד הפרופסורים הכי גדולים בעולם לטיפול הנפש. זה עוד מעט כולם יבואו לבקש את הדבר הזה. היום זה חסד גדול, שהקדוש ברוך הוא מתחיל להראות לנו הלכה למעשה, בפשטות, הלכה למעשה. אתה רוצה רפואה, אתה רוצה לעזור לעצמך, ברוחניות, בגשמיות, בכל מצב שבו אתה נמצא, אתה חייב את הצדיק. אתה חייב את הצדיק. אז הרב ברלנד מסר שיעור לפני שבוע, אז הוא אמר, שביום כיפור, השנה, ביום כיפור, יתחיל מהלך חדש של הגאולה. אני לא יודע בדיוק לפרש איך, מה, אבל הוא אמר שיתחיל מהלך חדש של הגאולה. הוא אמר, תוך 6 שנים לא יישאר חילוני אחד בארץ. כך הוא אמר.
אמר, הוא נקב תאריך, תפשין, פי א', הוא אמר, אין חילונים בארץ ישראל יותר. למה? לא יעשו לאף אחד כפייה דתית. הפוך. אני, כבר אני מזהיר אתכם, הם יעשו לכם כפייה דתית. מה הכוונה? הם יעשו? הם ירדפו אחרי כל יהודי שיודע איזה תורה בלכותי מוהר"ן, וירביצו לו אם הוא לא יגיד להם את התורה הזאת. זה עוד מעט נתניהו יוציא חוק ממשלתי. כל מי שיודע ליקוטי הלכות חייב לבוא לכנסת. אי אפשר להשאיר את הכנסת בלי ליקוטי הלכות. זה לא, הם לא יוכלו לנשום. היום, והיום אנחנו רואים הדבר הולך ומתגלה. אז עכשיו שנוסעים לרבנו, בראש השנה, נגיד לרבנו, רבנו תקשור אותי בכל האזיקים אליך. תקשור אותי בכל האזיקים. לא, תעשה את זה ברחמים, אבל תשלח לי את כל הרפואות הנפש שלי. כל הרפואות הנפש, באתי אליך להתרפות. אני רוצה להיות אדם בריא. אני לא רוצה להיות אדם משוגע. פעם רוצה את זה, פעם רוצה את זה, לא יודע איפה אני נמצא, לא יודע מי אני, לא יודע כלום. אני רוצה את הרפואות. והיום זה כבר באתגליה. הדבר הזה ממש כפשוטו זה באתגליה. אנחנו קצת אומרים את זה בבדיחותה, אבל זה ודאי שעוד מעט לא יהיה כבר שום דבר מה לעשות בלי אדם יפתח את העיניים, כולל השרי כנסת, כולל אנשי תקשורת, כולל טלוויזיה, דבר ראשון שהם יגידו, הרי אני מקשר את עצמי לכל הצדיקים. הם לא יוכלו לישוב, בלי התקשרות, הם לא יוכלו לישוב. אחר כך ידיגו דומו דעני, התחילו לברך ברכות השחר וכן הלאה. זה התהליך שהולך וקורה בעולם. כל העולם משתגע, כל העולם משתגע, ומנסים, ברוך השם, יש אנשים חכמים, מנסים לפתור, שנת שמיטה, בשנת שמיטה. יש מצווה, התורה אומרת, הקדוש ברוך אומר, תשמרו את השמיטה, אני אברך אתכם. אז היו כאלה שאמרו, זה שעת חג, זה כזה קשה ואי אפשר, ולא זה. מה הקדוש ברוך הוא עשה בעולם? מה הוא עשה? 2,700 מיליארד דולר ב-10 דקות העולם ירד. הפסיד 2,700 מיליארד, הפיל את כל הבורסות בעולם. אפשר להיות חכמים, אפשר להיות חכמים כנגד הקדוש ברוך הוא. אז אנחנו צריכים לדעת, העולם זה... יש מדמה. בעולם יש מדמה. אנחנו רואים כוחות, פעולות, אנשים עם השפעה, אנשים עם כסף, אנשים עם עוצמה, ראשי ממשלות, נשיאים. מה אנחנו עושים? אנחנו עושים לרבנו שנבין, נעיר בתוכנו, שכל פעם שאדם, לא צריך, אין מצווה לשמוע חדשות, אבל אם קורה לאדם ששומע חדשות, אז שיכוון, יגיד, הרי אני מכוון, לקיים עצה של רבי נחמן מברסלב, מילתא דשטותא או מילתא דבדיחותא. אדם צריך ככה לראות. כל החדשות זה מילתא דבדיחותא. הם מפחדים מאיראן, מפחדים מזה, מפחדים מ... עכשיו נתניהו רוצה לנסוע בעולם. אנחנו נוסעים לרבנו כדי לקבל את הדעת האמיתית. לדעת להסתכל בתוך הפנימיות. זה הכל מסך. רבנו אומר, היצר רע נקרא מדמה. זה מסך. מה שאנחנו שומעים, מה שאנחנו רואים ומבינים, זה סרט. סרט טוב, אין ספק, זה אין במאי כזה. בהוליווד עוד לא הוציאה מעולם כזה במאי, כמו היצר הרע. הוא עושה את הסרטים הכי טובים בעולם. הוא מראה לבן אדם, אתה לא רואה, עכשיו, הסרט שלו עכשיו, זה החורבן הסופי. זה הכותרת, אני לא יודע אם זה, שמעתם על זה, זה הסרט החדש שלו. הוא כבר עובד על זה הרבה שנים. איך? קודם כל, אתה לא רואה, הכל מתמוטט. החיזבאללה נגדך, החמאס כנגדך. דאש כנגדך, האיראנים כנגדך. טוב, אמריקה תעזור. אמריקה לא, מה פתאום? מה פתאום שאנחנו נעזור לכם? העולם לכאורה כנגדנו. טוב, אדם אומר, טוב, אני אדם קטן, בגורל לא מתעניין בזה. אתה אדם קטן, אשתך כנגדך, הילדים שלך כנגדך, אין לך פרנסה. הכל מקיף אותך בכל הצדדים. כל זה למה? מה זה? לכאורה, מה זה זה? תראה איזה עולם, תראה איזה ייאוש, תראה איזה חורבן. אתה נוסע לרבנו, רבנו אומר, לוחש לך באוזן, כל פעם שאתה תראה שהעולם נחרב, אתה יודע מה תעשה? לך לשדה, לך לשדה, אם אתה רוצה, תשים מוזיקה, אם לא, תשיר אתה, אם יש לך, אתה יודע לנגן, תיקח גיטרה, תנגן, תתחיל לרקוד ולצחוק. הכל זה צחוק. למה? כי זה הכל סרט. מה אתה נכנס לתוך הסרט? אתה מרגיש עכשיו הכי מיואש, הכל חרב, התמוטט, נשבר, לך לשדה, תגיד לקדוש ברוך הוא, לא אכפת לי בשום דבר, אני איתך, אני יודע שאתה בא לבית של העולם, עכשיו, כרגע אני לא יודע, קשה לי קצת לדבר איתך, אז אני קצת רוקד. לך תרקוד, רבע שעה, 20 דקות, תראה קצת בשדה, דבר קצת עם השם, תחזור הביתה, פתאום תראה איך הכל משתנה. כי כל זה, יש בירור עמוק. מצד אחד רואים כביכול את המציאות, מצד שני,
העבודה שלנו זה בדיוק הפוך. לפקוע, לזכות, לפקוע, לפקוע את המסך, לראות את הפנימיות. לראות מה באמת קורה. הקדוש ברוך הוא לא מחריב את העולם. הקדוש ברוך הוא מחריב את הסיטרא אחרא. אז האנשים מתבלבלים, לא יודעים מה זה עולם, מה זה יצר רע. אז הם אומרים שמחריבים את העולם, לא מחריבים את העולם. הקדוש ברוך הוא מחריב את היצר הרע, הוא בונה עכשיו את העולם החדש. כל זה שלבים, זה הכנות לקראת זה. כל התהליכים, זה הנקודה הפנימית שלהם. זה הפנימיות שלהם. מה אנחנו צריכים לעשות? ללכת לשדה, לדבר עם השם, להתבודד, להיות בשמחה, להתחלה להגיד, הרי אני מקשר את עצמי. ואז משמיים ישפיעו עלינו את הדעת הזאת. יעזרו לנו לראות את האמת הפנימית הזאת. שבאמת, איך הכל לטובה, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו. מידה טובה מרובה, פי אלף אלפים. כל כמה שיש בעיות בעולם, איפה אפשר לראות? זה את גודל התשובה שיש בעם ישראל. זה פלא גדול היום, בכל מקום, בכל אתר, בכל מקום. עוד חוזרים בתשובה, עוד יותר חוזרים בתשובה. אז אנחנו נוסעים לרבנו לקבל את כל הנקודות האלה. את הדעת הפנימית, את העבודה הפנימית, את השמחה, את ההתחברות עם הקדוש ברוך הוא, התחברות עם הצדיקים האמיתיים, כדי להגיע למקום כזה, ובאמת זה תיקון העולם. ככל שנזכה יותר ללכת בדרך הזאת, בזה נתקן את עצמנו ואנחנו יכולים לתקן את כל העולם. כי זה מהלך. רק נסביר את זה קצת יותר לעומק, מה פנימיות המהלך. שמעתי את זה לפני 20 שנה, אחד מהצדיקים של הדור, רבי עקיבא, אדמור מפוריסוב. זה בירור פנימי. מה זה הבירור? שיש בחינה של דמיון. דמיון שאדם מרגיש שמוטל עלינו לעשות. אדם מרגיש, אני חייב לעשות, אני חייב לבנות, אני חייב ליצור. ודאי שמצד אחד אדם חייב לעשות את ההשתדלות. אבל יש בזה הרבה הרבה מדמה שהאדם תולה בכוחות שלו, בכישרונות שלו, ביכולות שלו. אז רבי עקיבא אמר שככל שאדם, ככל שהגאולה מתקרבת, הקדוש ברוך הוא לוקח את הבחינה הזאת, הוא שואב אותה מן העולם. לאט לאט יביאו את העולם למצב שהאדם ירגיש שהוא חסר אונים. אדם שרגיל שכל המציאות שלו תלויה בו בעצמו, הוא המנהיג, הוא הקובע, הוא עושה, פתאום לאט לאט הקדוש ברוך הוא מוליך אותו למקום שהוא מרגיש, רגע, אני לא יכול לעשות שום דבר, אני חסר אונים. אם אדם אין לו דעת, אתם יודעים מה קורה לאדם במצב כזה? כשאין לו דעת, אתם יודעים מה קורה? הוא נבהל פחד עצום ונורא. הוא מרגיש שהאדמה נשמטת מתחת לרגליים שלו. אם אדם לא יודע איך להסתכל על הדברים, אדם שרגיל, יש לו פרנסה, יש לו מעמד, שומעים בקולו, הוא מרגיש שיש לו תושייה, הוא פותר בעיות, יש בעיות, הוא תמיד פותר אותן, הכל בסדר, הכל מסתדר. פתאום הקדוש ברוך הוא לאט לאט מתחיל לקחת מתחת, הוא לוקח את הבחינה הזאת מתחת לרגליים של האדם, ולאט לאט האדם מרגיש שאני חסר אונים, איזה מין עולם, איזה מצב הגעתי, אני לא יכול לעשות שום דבר. אם אדם לא יודע מה לעשות, אדם נכנס לבעלה ולחרדות עצומים, עצומות מזה. אדם יכול להגיע למצבים נפשיים מאוד קשים. למה? לקחו לו את הביטחון, את הסמיכות דעת, לקחו מבן אדם. אומר רבנו, כשאתה מגיע לרבנו, אתה מספר לרבנו, אפילו אם לא אתה, אז הנשמה שלך מספרת לרבנו את כל זה. רבנו מתחיל לצחוק, הוא אומר, אתה לא הבנת. זה בדיוק הנקודה של הגאולה, שתהיה חסר אונים. אז מה לעשות אם אני חסר אונים? אתה חסר אונים? אז רבנו אומר, לך תדבר עם השם. לך תספר לשם כמה שאתה חסר אונים. לך תתחיל לרקוד, תתחיל להיות בשמחה, תגיד לשם, השם, איזה שמחה, איזה יופי, אני חסר אונים. אני לא יכול לעשות שום דבר. אז מה? אז אתה לא עצוב? לא, אני לא עצוב. למה? כי אני סומך עליך. אני יודע שאתה משגיח עליי. עד היום היא השגיח עליי. אז מה, למה שזה ישתנה עכשיו? בגלל שאני מפחד זה ישתנה? לא, זה לא ישתנה. אז כל הנקודה שלנו זה להפוך את המציאות של החוסר אונים לא לייאוש ועצבות, אלא להתחברות. להתחבור יותר עמוקה, יותר פנימית עם הקדוש ברוך הוא. לפני 20 שנה, רבי עקיבא אמר שזה היה התהליך של הגאולה. שיתחילו לקחת מכולם את הקרקע. היום, וזה תהליך איתי, למה? אם זה היה קורה מהר, אנשים היו קופצים לא סתם בנו, עכשיו בונים עכשיו מגדלים גבוהים, כדי שאנשים יוכלו לקפוץ מהם. כולם היום מטפסים על המגדלים, קופצים מרוב פחד. ברגע אחד אדם מרגיש, לכן זה תהליך. תהליך, זה תהליך הנהגה של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מוציא את, כביכול לוקח מהאדם את הכוחות.
אבל באמת הוא לא לוקח את הכוחות, הוא לוקח את הדמיון שאנחנו עושים. את הכוחות הוא לא לוקח, הוא לוקח רק את הדמיון שהכל תלוי בנו. אז אם אדם לא יודע מה לעשות, אז קודם כל הוא רץ לפסיכולוג. טוב, הפסיכולוג לא יכול לעזור לו, אז הוא רץ לפסיכיאטר. טוב, הוא נתן לו כדורים. הכדורים סיממו אותו לכמה ימים, אבל אחר כך מתרגלים אליהם. אז הוא בא ואומר, זה לא עוזר לי. זה לא יעזור שום דבר. שום דבר לא יעזור. כלום, לא יעזור. מדוע? עד שהאדם יזכה לבוא לרפואה האמיתית. מה הרפואה האמיתית? ממה שניבלת, ממה שפחדת, עכשיו תרקוד מרוב שמחה. למה? כי זה שער, זה שער הגאולה. כנס בתור השער של הגאולה. מה זה השער של הגאולה? במקום להתחיל לדאוג, מה יהיה, אני לא יכול לעשות, אני חסר אונים. אשריך, אתה חסר אונים? לך לשדה, דבר עם השם. מה, תמסור לו, תטיל את הכל על הקדוש ברוך הוא. תמסור לו הכל על הקדוש ברוך הוא. יש משל בחסידות, אומרים משל הדבר, שיש בזה דרגות. אדם הלך עם חבילה מאוד כבדה, בדרך. עבר שם מישהו עם עגלה. ראה אותו, ריחם עליו, אמר לו, יהודי, למה אתה הולך בדרך? בוא, אני נוסע באותו כיוון, בוא תעלה על העגלה. הוא אומר, איזה חסד עשית איתי, הקלת ממני, אתה עזרת לי הרבה. עלה לעגלה, הוא יושב בעגלה, אחרי איזה רבע שעה, 20 דקות, הבא לעגלה, שלקח אותו, מסתכל עליו, מה הוא רואה? הוא יושב בעגלה, אבל החבילה הכבדה על הכתפיים שלו. אומר לו, למה אתה מחזיק את החבילה על הכתפיים שלך? הוא אומר, תראה, לא נעים לי, לקחת אותי, אתה לא צריך לקחת גם את החבילה. האדם כבר מתחיל להתקרב לקדוש ברוך הוא. הוא אומר, לא נעים לי להטיל עליך את הכל. אמר, הכל אתה תעשה בשבילי? אבל אתה כבר על העגלה של הקדוש ברוך הוא, אתה כבר נמצא בדרך הזאת. שים את החבילה, תתרווח, תשב בנחת, ותתחיל ליהנות. תתחיל ליהנות מהדרך, אתה יכול להסתכל, תראה איזה עצים יפים. יש פה פרפרים, לא איך החבילה על הגב. על הגב, תתחיל לראות פתאום פרפרים שיש בדרך. מה זה? זה הסוד של ההתבודדות. הסוד של ההתבודדות זה ללמד אותנו להוריד חבילות מהגב. להתחיל להוריד את האחריות המיותרת שלנו. לא שאנחנו לא נעשה דברים, שנעשה, כן נעשה. מה שביכולתנו, נעשה הכי טוב. מה שלא ביכולתנו, איך שאתה מרגיש שאתה זהו, חסר עונים, לך לסדר, לך לדבר עם השם. תגיד השם, תראה, אני חסר עונים בזה. אתה חסר עונים, מה אתה הולך לעשות? לרקוד. מקסימום לשמוע מוזיקה, אולי לדבר עם חבר, איזה שיחת חברים, בליקוטי מוהר"ן, נתחזק ביחד. מה יש לדאוג? זה התהליך של הגאולה. זה לבוא לנקודה היותר פנימית, זה ההיכל של רבנו. מה שאנחנו נוסעים עכשיו בראש השנה לרבנו, זה הכל לזכות להיכנס להיכל הזה. כל העולם רוצים להיכנס להיכל הזה. צריך לדעת, כולם, רק לא יודעים. מי שיודע את הנקודה הזאת, איזה זכות יש לנו שאנחנו זוכים לדעת את הנקודה הזאת. אין זכות יותר גדולה. אנחנו רואים, אם אדם מתבונן, זה כל חודש, זה עולם חדש. כל חודש זה משתנה, כל העולם משתנה. אנשים לא מבינים באיזה מהירות הדברים קורים היום, כי זה העצה. אנחנו לא מבינים. איך עוברים בשלום את כל התוהו ובוהו הנורא הזה שיורד לעולם? רבנו. התשובה זה ההיכל של, כנסת להיכל של רבנו. בהיכל של רבנו פתאום תמצא יישוב הדעת, תמצא שמחה, ולא רק שזה לא שמחה של שוטים, נהפוך הוא, זה שמחה הכי מתקנת בעולם. כי מי שיזכה להיכנס לדרך הזאת, הוא באמת עוסק בתיקון העולם. כי העולם עכשיו, זה נקרא לשבור את הדמיונות של העולם. לכן כולם מפחדים, כולם לא מבולבלים, אפילו גויים. אפילו גויים מדברים על סוף העולם, חורבן העולם. מי שיראו לי קצת סרטונים, ויש כזה סרטונים, סוף העולם. אתה פותח, אם מישהו יוצא לו לשמוע מהדורת חדשות, איך מתחילים את המהדורת החדשות? לא משנה מה מודיעים, זה פחות חשוב מה מודיעים. איך הטון של מודיעים? מי ששמע, יצא לו לשמוע חדשות, אתה שומע בטון של הקריין, הוא מודיע לך על סוף העולם, זה עוד 10 דקות. אז זה 10 דקות האחרונות של בריאת העולם. איזה רצינות, כבדות, ייאוש, עצבות. את הכל הוא מקרין אלינו. זה המהלך של היצר הרע, להפחיד, להכביד עלינו. וזה הפלא הגדול של רבנו, הפלא הגדול של רבנו. לכן רבנו אמר, אם העולם נורמלי, אנחנו משוגעים. אם זה נקרא עולם נורמלי, אנחנו לא רוצים להיות בעולם הנורמלי הזה. אנחנו הולכים להיות משוגעים. רבנו זה נקרא הקט שיצא מן היישוב דעת אחרת לגמרי. זה להסתכל על הדברים בכלל בצורה אחרת. להתחבר ולהתקשר עם הקדוש ברוך הוא, בזכות ובכוח הצדיקים האמיתיים,
במקום אחר לגמרי, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בגאולה ברחמים וחסדים. רק... כן. אז קצת נגיד כמה מילים לגבי העניין של ההפצה. דבר ראשון, זה היום הרצון, הצורך בנשמות ישראל, זה ברוך השם, זה ממש לא יאומן, לא יאומן. אנשים מכל הצדדים, חרדים, דתי-לאומי, חילונים, לא משנה, אפילו בממשלה, כולם, ממש צמאים לדיבורים של רבנו. כמו שדיברנו עכשיו, שום דבר באמת לא מדבר לתוך הפנימיות של האדם, ורבנו במשפט אחד, ממש לפעמים זה משפט אחד. לכן, העניין של לעזור עכשיו ולעסוק בהפצה, זה דבר מאוד מאוד גדול. שידע, כל אחד שעוסק בזה, שידע, הוא זוכה לדבר גדול מאוד. זה נקודה אחת. דבר נוסף, זה, הזכרתי את זה לפני שבועיים, אני אזכיר את זה עוד פעם, את הנקודה הזאת, ומי שיוכל לעזור בזה, תבוא עליו הברכה. המצב, ברוך השם, המצב בהפצה ממש על הסף של עוד יש לנו עוד כביכול עוד כמה ימים לנשום, אבל מעבר לזה אין אפשרות להדפיס דיסקים, אין אפשרות להדפיס ספרים, אין לנו אפשרות להמשיך את הפעילות הזאת. כל מי שיכול או יודע על מישהו שיכול, אז צריך לדעת, זה מי שיעסוק בזה עכשיו, זה ממש להציל את כל המערכת. אנחנו מקווים בהמשך נוכל לעשות עוד דברים, נשנה קצת דברים, אבל עכשיו, לפחות בשלב הזה, זה ממש להציל את כל המהלך של ההפצה. אז מי שיודע, יכול לעזור בזה, כל עזרה זה ממש ברכה, פשוט להמשיך עוד קצת. עוד קצת. כי המניות האלה זה, הן לא טבעיות. זה ממש, זה לא, זה דברים לא, לא, לא טבעיים. ברוך השם, אנחנו רואים את זה כל הזמן, לכל אורך הדרך, אבל אנחנו סומכים על רבנו. שרבנו איתנו, ובוודאי שרבנו רוצה בזה, במהלך הזה. אז לכן, כל מי שיכול לעסוק בהפצה, תבוא עליו הברכה, מי שיודע איזה דרך, מכיר, או בעצמו יכול לעזור, זה מצווה מאוד מאוד גדולה עכשיו. פשוט לתת לנו עוד אפשרות לעבור את השלב הבא.